מחלף חריש, בין צומת משמר הגבול לצומת תופור, שיוביל אותה, את כל הרכבים ישירות למי שמוביל לחריש. צומת משמר הגבול תבוטל. בנוסף לזה, בכיכר שכולנו מגיעים בכניסה לחריש, אנחנו מבקשים מול משרד התחבורה לעשות הפרדה מפלסית, על מנת שאפילו גם בכיכר הזאת לא נצטרך לעבור. כל הכבישים, הכביש 444, שזה עד שמגיע לחריש ישודרג. בנוסף, אנחנו כרגע בתכנון וקיבלנו בצורה גדולה עם הוות"ל, הוות"ל לתשתיות לאומיות השבוע, שבהתקדמות בנושא הכביש הרוחבי, כביש 611, זאת חריש, אתם רואים מדרום לחריש, כביש שמו את הצפון שמאלה, בגלל זה אין לי את זה. כביש דרומי, מדרום ל... מדרום לחריש, לא לפי המפה הזאת. מעגל תנועה, 6353, 574, זה דיברנו. פיתוח בכניסה לעיר, בכלל למעשה כל הכביש שאתם נכנסים פה לחריש. ובסופו של דבר, המטרה שלנו בחיבור של הכביש הדרומי, של 611, לחבר את חריש לכביש 6. כן? זאת המטרה, זה החזון, זה חלום, לא רחוק. אנחנו בשלבים מתקדמים, שאלה מצוינת. אתה רוצה לקיים זמנים? זמנים לא. לא, אני ברשותך. כן. לא קל לתכנן כביש ארצי. אנחנו, כרשות מקומית, יחד עם משרד הבינוי, מתכננים את הכביש הזה. לא נשמע שעיר מתכננת כביש ארצי. אפילו את 431 במודיעין, המדינה תכננה. מה שאני רוצה להגיד פה, שאנחנו מתכננים כביש שהוא חלופה ל-611, שמגיע מהשומרון, עובר בחלקים הדרומיים של העיר, מגיע עד צומת שער מנשה, והוא בכביש 6 מסתמן, כי כפי שראש העיר אמר, היה דיון בוות"ל, ועדה לתשתיות לאומיות, על הודעה מ-77-78, אני לא אלאה אתכם תכנונים על הקמת הכביש, ואביגדור יצחקי שם, שהוא ראש מינהל קבינט הדיור, שוכב על הגדר כדי שהכביש הזה יהיה קיים עם חיבור לכביש 6. להגיד מתי שיהיה חיבור לכביש 6, זה אנחנו צריכים ללכת מכות עם כל העולם. אבל אנחנו כבר אמונים על העניין. תודה ישראל. טוב, עוד דבר נוסף, שחשוב מאוד שאתם כתושבי חריש חדשים תכירו ותדעו. תראו, כל מי שמגיע לחריש, מסתובב היום בשכונות, רואה את ההקמה, רואה מדרכות וכבישים. נקודה שאני מאוד מאוד חשוב לי לציין, זה שאתם תפנימו אותה ותכירו את זה הלאה. כל מה שאתם רואים היום בחריש זה זמני. זאת אומרת, הכבישים, המדרכות, היום זה כל המדרכות הן באספלט, זה לא התצורה הסופית. זה תצורה זמנית, כשבונים עיר, יש כלים כבדים מאוד, שנוסעים על הכביש, שעולים על המדרכות, הם פוגעים בגדרות, זה ברמה יומיומית, דברים נרסים ברמה יומיומית, לא בכוונה תחילה, פשוט זה ככה. כשבונים עיר זה מאוד מאוד קשה, בחשיבה מאוד מאוד מושכלת, שמצד אחד עולה כסף, מצד שני תחסוך הרבה מאוד כסף ותחסוך הרבה אחר כך תיקונים, לעשות את הכל בצורה זמנית. כל האספלט שאתם רואים היום על המדרכות הוא זמני והוא ישונה. זאת אומרת, הגיע השלב שכל המדרכה תפורק ונהיה לה אבנים משתלבות בתצורה פנטסטית. אני יכול להגיד, אני קצת משוחד, אבל אני יכול להגיד שזה ברמה הכי יפה בארץ, עם צבעים פנטסטיים שבחר פה אדריכל העיר, עם כמה מרקמים, כולל שבילי אופניים, ומקום להולכי רגל, ומקום לזה, באמת נעשה פה עבודה יפה מאוד. יש שם מקום לעצים, ולשבילי אופניים אמרתי, ספסלים, פרחים,
תחנות אוטובוס, תקני תחנות אוטובוס, אנחנו נגידים ונגידים אותם עוד לפני התוצאה. כן, כן. סליחה רגע, מה עם הצמחייה ומתייצים וכל זה, אני יודע ש... זה לא בגלל שאני מדבר עליה. בגלל שהכל כרגע זמני, המדרכון זמניות. אין אפילו תשתית של השקיה במדרכון. וכל הדבר הזה כרגע הוא זמני כדי שזה לא ייארס. אבל ברגע שאנחנו נגיע, אנחנו נזהה שרחוב יסתיים מא' לת', וכל העסק הזה לא ייפגע, אנחנו ניכנס לעבודה, סדר גודל של עוד שנה, ונחליף את המדרכות, נשתור את העצים, את הספסלים, וכל שאר התצורות שצריכות להיות בתוך המערכה. דברים האלה יעשו הכל שנה. סדר גודל של עוד שנה. כולל דרך אגב החניות. היום מפרצי החנייה זה אספלט. גם זה יפורק, יהיו משתלבות מסודרות לכל חנייה. גם הכבישים. הכבישים יקבלו שכבה נוספת של אספלט, וכל הצמתים, אז זה נקודה שאני אסביר עליה כרגע, יוחלפו. למעשה גם הצמתים הם יהיו עם אבנים משתלבות, וזה מוביל אותי לתפיסה התחבורתית בחריש. יש מהפכה בתפיסה ששונה מכל הערים בארץ, אתם תראו אותה יותר כשהכבישים השתנו, אבל צריך לקלוט את הרעיון. הרעיון אומר כזה דבר, בכל הארץ מי שבמרכז ומישהו, מה שנקרא, יש לו זכות קדימה לפני כולם, זה הרכבים. הרכבים עושים חופשי, הלוך חזור, מגיע הולך הרגל, הוא זה שצריך לתת את הזכות לרכבים, כן, הוא מגיע לאיזה צומת, הוא צריך לרדת מהמדרכה, לעבור את הצומת, לעלות בחזרה למדרכה, הוא הולך על הרחוב שלו שבו הוא גר, יש פתאום כניסה לחנייה, אין מה לעשות, הוא צריך לרדת מהמדרכה שלו לכביש ולהמשיך לעבור, כי יש פה כניסה של חנייה לתוך בניין, אם זה אימא עם ילדים, אם זה ילדים, אם זה בעלי מוגבוליות, כולם צריכים לתת מקום לרכבים. ואחרי שאמרו, רגע. בסופו של דבר, אנחנו רוצים לתת את המקום הכי חשוב להולכי הרגל. אנחנו מבינים, כמו שדיברנו קודם לכם, הרכבים מקומם מקום מונח, אבל אנחנו רוצים לתת עדיפות להולכי הרגל, תחבורה ציבורית וכדומה, ואנחנו נעשה הפוך. הולך הרגל ימשיך ללכת לפלס ישר לכל העיר. תמיד שהוא הולך על המדרכה, הוא ילך רגיל, הוא ילך ישר, הוא מגיע לצומת, מה זאת אומרת? הוא ממשיך ללכת ישר. הוא לא צריך לרדת לכביש ואחרי זה לחזור בחזרה למדרכה, אלא מי שיצטרך לעשות את זה זה הרכבים. כל רכב שיגיע לכל צומת פשוט יעלה לצומת וירד ממנה. כל רכב שיצטרך להיכנס לחנייה יצטרך לעלות למדרכה, שזה המשלס של הולכי הרגל, ולהיכנס לחנייה כי הולך הרגל במרכז. זאת התפיסה, היא תפיסה מהפכנית, לא תראו את זה כרגע משום מקום אחר במקום בארץ, אני לא יודע, לא יודע לי על זה. תעשה סימן רשום. אין מקום כזה במרכז. רגע, זה אומר שיהיה הרבה במבר, יש אבן שפה. כן, יש אבן שפה שנקראת חריש, זה אחד מהשיגונות שלו. רגע, זה במבר לעלות לצומת ולרדת אליו? כן. בן במבר כזה? כן. כל הצומת היא במבר. כל הצומת היא במבר, אחד גדול למעשה. אבל עכשיו, דרך אגב, מרגישים את זה כבמבר, מרגישים את זה בום אחד גדול, כי חזרה שכבה אחת על הכביש, וגם הבמבר הזה לא יהיה במבר, פשוט יוחלף לאבנים משתלבות. זאת אומרת, נגיע לצומת, הצומת תראה אחרת לגמרי, תראה צבעונית, יפה, כרכת יגיע, הוא יבין שהוא מגיע לצומת, נכנס לצומת, זה כבר הוא צריך לשנות את כל התחושה שלו, הוא צריך לעלות לצומת ולרדת ממנו. וגם כל המדרכות, מה שאמרנו, יחלפו, זאת התפיסה בחריש. בהחלט. ומוביל אותי לעוד נקודה. לא להמשיך. כל נושא הנגישות, כן, כל העולם מתקדם ומבין ש... צריך להסתכל על כל מחר, על כל האוכלוסייה. ובעלי מוגבליות, אנשים מוגדרים וכדומה, לעתים במרחב הציבורי נתקלים בקשיים שהם פשוט לא יכולים לעבור אותם. עבר חוק במדינת ישראל שחייב את כל הרשויות במדינת ישראל לפעול, להכשיר את כל המרחב הציבורי לנגישות, כן? לנכים, לבעלי מוגבוליות, לאנשים מבוגרים, כל המרחב הציבורי, כמה כל צעקה גדולה? בלתי אפשרי. עשו תוכנית, עשו מחקר, אמרו בשביל להשלים את כל הנגישות בכל הרחבי הארץ, בכל הרשויות, יעלה למדינה סדר גודל של 2.4 מיליארד שקלים. טוב, אמרו, זה בלתי אפשרי, את הכסף, נתנו ערכה קדימה של המון שנים לכל הרשויות, אבל יש רשות אחת, שבאופן מלא, היחידה בארץ שוב, שכל כולה, כל המרחב הציבורי שלה, מונגש 100% עד חריש. בצורה מלאה,
כל המבנה ציבור, כל הפארקים, כל הגינות, הכל מתוכנן מראש עם נגישות לכל מי שזקוק לזה. זה לא רק לבעלי מוגבלויות, חברים, זה גם לאוכלוסייה מזדקנת. זה לא אומר שהיא חייבת לעזוב את העיר, להתחלק לצאת במקומות מסוימים. יש לה את האפשרות להגיע לכל המרחב הציבורי בצורה מלאה. אני יכול להגיד לכם שהיה ממונה על הנגישות בישראל, ביקר פה בחריש, הוא נדהם, פשוט ככה. העיר היחידה שמונגשת 100% זאת חריש. עוד דוגמאות של פארקים, שצפים זה שטח ציבורי פתוח. ליד טעימה, כן. חריש מלאה בפארקים. בגינות זה פארקים, סדר גודל של למעלה מ-60 פארקים שמתוכננים פה בכמות יפה מאוד, מקסימה. אני גם לא יודע להשוות כרגע לערים אחרות, אבל יש פה המון המון פארקים שמתוכננים בעיר הזאת, כולל פארק, שלא כרגע, פארק מרכזי שהוקם במרכז העיר. אם אתם רוצים לדעת את המיקום שלו, זה איפה שנמצאים מרכזי המכירות היום, הכביש שבו נמצאים פה מרכזי המכירות, אז איפה שמרכזי המכירות היום, שם אמור להיות החניה של הפארק. פארק של למעלה מ-100 דונם, שיהיה בו גם צמחייה אינטנסיבית וגם אקסטנסיבית כדי לשמור על הצמחייה הקיימת. יפותח שם, תקשיבו, יהיה שם אמפיתיאטרון, אמפי פתוח, של אלפי מקומות ישיבה, כמה יפתח? 3,800. 3,800 מקומות ישיבה. קיסריה. ממש ככה. כן, בפארק הראשי, שם בעזרת השם אנחנו נעשה את כל האירועים הגדולים, נעשה שם יום עצמאות, יש תאריך. יש לי פה תקופה של התכנון למטה, וזה תצלום אוויר של הפארק, איפה שנמצא הגבעה, כל הגבעה הזאת, כולל חשיבה לשים שם את כל המילה האחרונה בכל המתקנים, כולל חשיבה לעשות את כל המי הנגב ולעשות שם בריכה מלאכותית, מעין אגם קטן כזה ש... ככה נקצת קטוטרופי לעיר. חשיבה גם כן מתקדמת, לעשות שם שני מסעדות, מסעדה אחת למטה ועוד מסעדה אחת למעלה, שבתי קפה, שם יושב בתי קפה, שמי שהגיע יוכל לבלות, יוכל לטייל, יש שם את האווירה המיוחדת שלה עם המים וכל מה שקורה שם. עסק, אני אומר לכם, זה אחד מפרויקטי הדגל, יקר מאוד, העלות שלו 75 מיליון שקלים. בינתיים אנחנו מלקטים כספים. כן, כרגע יש לנו 30 ו... 42. אבל אני צריך עוד 5. אז כמו שאתה מבין, זה פרויקט גדול מאוד, אז אנחנו נראה איך אנחנו צריכים לגייס את הכסף הזה, אם זה קרן קיימת, ואם זה תרומות שאני צריך לגייס מחו"ל וכדומה, אנחנו נצטרך כדי... צריך הרבה מאוד כסף כדי להקים עיר, ועיר טובה. אין ספק.